היי לכולם, למה לא כדאי לדבר מעל הראש של הילד? שלום, אני יואב, הברווז, מנהל הגן של הארנב. היום אני רוצה לדבר על הרגעים האלה שאנחנו מדברים על הילד שהוא ממש לידינו, כאילו הוא לא נמצא שם. למשל, הוא לא מקשיב בזמן האחרון, או הוא שוב עשה בלגן בגן, אני כבר לא יודעת עם מי לדבר. והילד נמצא שם, נוכח, שומע כל מילה, הוא לא עיוור, הוא לא חירש, הוא בטח לא שקוף. וכשאנחנו מדברים עליו כאילו הוא לא שם, הוא לומד שני דברים. דבר ראשון, שמה שאומרים עליו זו האמת, ושתיים, שהוא לא שייך לשיחה. ילדים שומעים הכל. גם אם הם עסוקים בציור או במשחק, הם מקשיבים וסופגים. לפעמים, בלי להבין בדיוק, אבל מרגישים את המסר עמוק בפנים. אני מפריע, אני לא בסדר, אני מאכזב את אמא ואבא. אז מה כן לעשות? דבר ראשון, לדבר עם הילד ולא עליו מעל הראש כאילו הוא לא נמצא. הדבר השני, אם אנחנו מדברים עם מבוגר אחר על הילד, אז אפשר פשוט להגיד לו, היי חמוד, אני מספר לאמא מה היה היום בגן, בסדר? זה נותן לו תחושת שייכות, הוא מכבד אותו כבן אדם. ואם מדובר כמובן על משהו רגיש או אישי, אפשר לחכות לרגע שהוא לא נמצא, לא כל דבר חייב להיאמר לידו כשהוא שומע. ואם אנחנו כן מדברים עם מבוגר אחר לידו, אז הכי טוב זה לתת דוגמה חיובית, למשל, הוא ממש ישתדל היום, אני ממש רואה את ההתקדמות, כי גם מילים טובות שנאמרות לידו נקלטות עמוק בלב. המילים שלנו הם כמו מראה, הילד רואה בה את עצמו. אז בואו נדבר אליהם בגובה העיניים, גם כשזה לא ישירות אליהם. תודה רבה לכם שהקשבתם, ובהצלחה.